Переверните мне, пожалуйста. הירש, תתחיל במשהו. אנחנו רבותיי נבקש לשבת מכולם ואנחנו מתחילים בשעה 9. הירש, בבקשה. יעקב, בעברית יש לך? אין לי, המקור לא לקחתי, אבל אתם זוכרים לפחות את ה... לא בעל פה אולי, אבל לפחות את התוכן. אבל תרגום קל בשביל הענה של החבר'ה. הם מתים לשמוע את זה, כי זה ממש ריגש אותם. ככה כמה ש... נעמי שמר, על כל אלה. גם שרים את זה, במנגינה עם הלך. О, Господь благословенный, все вверяю я Тебе, дочь малютку, эти стены, жизнь и все в моей судьбе. Сохранишь и жаркий пламень, и прохладу чистых вод. Путника ж ты издалека в отчий дом сейчас идет. Ты о сущем и живущем позаботься, Боже мой. Мед ли сладкий,
яд ли жгучий, сладость, горечь, холод, зной, не корчуй молодую поросль, и надежду не забудь, чтоб в стране многострадальной был дарован светлый путь, чтобы дом мой был со мною, эти стены, этот сад, чтоб не знаться нам с войною, чтоб не звал нас к ней набат. Сохрани любую малость, росной каплей тихий звон, плод пока что не созревший, не раскрывшийся бутон, шорох листьев, рек журчанье, блеск дрожащих звезд в ночи. Это Божье мироздание в душу каждого стучит. Не спошли свою нам благость, добрым знаком осени, мир, любовь, и эту песню с переводом сохрани. כפי שאני זוכר, בינואר עוד מעט מציינים את יום זיכרון לשואה. אז יש לי שיר אחד, כאשר תרגמתי אותו, אני ממש הרגשתי כל כך, רעדתי אפילו, כי שיר זה מאוד יפה, ונראה לי שהצלחתי לתרגם לא רק את התוכן, אלא גם אמוציות שיש בו, הטרגיות שיש בתוך השיר הזה. מי כתב? בבי יער של לא אותו בבי יער. לא של יבטושנקו? לא של יבטושנקו. בבי יער של נטלה בולטיאנסקי, שהיא בארט, כפי שהסבירו. היא כותבת גם מילים, גם מוזיקה, גם מנגנת וגם שרה. באחד הפרסומים של השיר הזה כתוב בבי יער אוטודפה. כנראה זה כדי להבדיל בין יבטושנקה הידוע מאוד לבין השיר הזה. היא גרה בארץ? לא, היא גרה בארצות הברית. אימא'לה, הגידי, למה את בוכה כאשר את שמה כאן עיטור צהוב על שמלתי? קישוטים יפים כאלה לכלליו שלי נדמה לי מתאימים, אז גם אותו קשתי. ולאן כולם ביחד מובלים? ולמה פחד? יש אולי שם אוכל, משחקים? עוד מעט תיקחו אותנו ונבוא לשם כולנו, ואולי שם טוב לילדים. איזה יופי, איזה פלא, הנה מנגנים גם פריילכס. אך מדוע אין שמחת חיים? ממלה, הגידי, ממה? מי חפר כאן בור, ולמה לפניו אותנו מציבים? למה את בוכה? תגידי. תשמעי, שפתם כמו יידיש, אז אולי הם רק מתלוצצים? מלחמה אולי כאילו? לא, כאן ירי יש אפילו. אמא, הם בכלל לא משחקים. למה את בוכה? תגידי. למה את בוכה? תגיד. בזה נגמר שיר, נגמרה מוזיקה. וזה ממש שיר מאוד מאוד. ועוד שיר אחד, חסידות, מאוד ידוע ברוסית, ובכלל לא ידוע בעברית. נדמה לי לפעמים כחיילינו שלא חזרו הביתה מקרבות, לא נעלמו עמוק באדמתנו, אלא כולם הפכו לחסידות. הם משמיעים קולות שקטים מתחילת, קולותיהם לארץ מגיעים, ואנו דוממים מרוב האבל, כי מרגישים אלינו הם פונים. גבוה עף הלהקה בעצב, בערפל סמיך בסוף היום. בתוך אותו מסדר גיליתי רווח, וייתכן
הוא בשבילי מקום. יבוא מועד עם חבריי ביחד, אני גם כן אהוב בין חסידות, אקרא לאלה החיים למטה, לכל אחד מכם בארץ זו. נדמה לי לפעמים כי חיילינו שלא חזרו הביתה מקרבות לא נעלמו עמוק באדמותינו, נשמותיהם הפכו לחסידות. תודה רבה ליעקב. חוץ מהשירה והתרגומים הנפלאים, הוא גם קורא כל כך יפה, וזה חשוב כל כך לדעת לקרוא. אני רק אולי ברשותכם מילה אחת לגבי יבטושנקו. אני לא מכיר את שירתו של יבטושנקו, אבל את השיר באבי יאר הוא מאוד מוכר, אני קראתי אותו גם בחוג, ולא רק חוץ מהאומץ לב היה לכתוב את זה, אני חושב שמבחינת שירית הוא שיר יוצא מן הכלל, השיר שלו, ומעניין גם לתרגם שירים נוספים שלו, וגם כמובן של המשוררת הזאת שקראת ממנה, שזה היה יוצא מן הכלל. באבי יאר תורגם, כן, אני קראתי אותו גם פעם בחוג. כן, בבקשה. תודה רבה ליעקב. הראשון זה נקרא ליהודים, евреям, как поэтичное оправдание всех палачей. Народ еврейский, народ библейский, ты чей, ты чей? Судом неправым, молвой плебейской, навек печать. Не от того ль в глазах еврейских живет печаль? Не от того ль кровавые маки весной в полях? Так пусть же реет победным знаком твой гордый стяг. И как бы ни был твой враг коварен, хитер, жесток, твой путь, как прежде, в Иерушалаим, там твой исток. Потомкам смелых Маковеев, по вере храм. Ведь Богом избран ты быть евреем, простой Адам. ויש שיר כזה, רומנס אירוני, שנקרא, אומרים לי שהזמן מרפא את הנשמה. גם ברוסית. Твердят мне все, что время душу лечит, но это ложь, так опыт говорит. Чем выше духом мы, тем мельче страдания души и боль обид. Любовь врачует сердце рану, но может и делить его на части. Не в силах умудренный разум помочь нам избежать несчастья. Я знаю, все в руках фортуны. Прошу ее, постой и не спеши. Сыграй, маэстро, мне на тонких струнах моей измученной романтикой души. תודה רבה למיכאל. יואב, בבקשה. זה שיר שכתבתי ביחד מיכאל? עם מיכאל, כן. בבקשה. שיר בראשית. Поет твоя душа, вместе с ней песню пой. Ты посмотри, как жизнь хороша, пошире глаза раскрой. Брось все сомнения, усталость долой, радуйся с нами, друг. Грусти, печали даем мы отбой, даем мы отбой. Радуйся с нами, друг. Грусти, печали даем мы отбой.
соберу, стол я накрою свой. Выпить за вас я крепко хочу, лехаем я всем скажу. Прочь все сомнения, устало долой, радуйся с нами, грусти, печали даем мы отбой, даем мы отбой. Прочь все сомнения, устало долой, радуйся с нами, грусти, печали даем мы отбой, отбой. Все вместе. Прочь все сомнения, устало долой, радуйся с нами, грусти, печали даем мы отбой, даем мы отбой. Прочь все сомнения, печали долой, радуйся с нами, грусти, печали даем мы отбой, отбой. גילינו שאתה גם שר. לא, אני לא שם. הנה, אתה שר, עובדה. מוזיקה. בסדר. שמיים נופלים ונשאר רק אור שחור. אני רוצה שתהיו קצת ביחד, אני רוצה שתהיו קרובים. עולם הולך לאיבוד ואני איתו. תחזיק אותי יותר חזק או אני אפול. למה אנחנו כמו חיות? חזק חי ואם חלש אוכלים אותו. עיניים סגורות ונשאר רק אור נרות. תרגישו יותר בלב, בלב, בלב. עלים נופלים ואני איתם, אדמה מקבלת אותנו, רק היא סולחת אותך תמיד, רק היא אוהבת אותנו. Все дождь и дождь, как из ведра. За окном гудит и плачет. Дождь будет завтра, был вчера. Дождь жизнь мою переиначит. Все дождь и дождь, как из ведра. Всего лишь дождь, вода с небес, а мы с тоской по дому кружим, а кто-то там гуляет без зонта и прыгает по лужам. Всего лишь дождь, вода с небес. Закутав грусть в мохнатый плед, я душу чаем согреваю. Мне дождь играет минуэт, а я ему стихи читаю. Закутав грусть в мохнатый плед. Все дождь и дождь,
как из ведра. Чем не прекрасная погода, дождь будет завтра, был вчера. Такое осень, время года, все дождь и дождь, как из ведра. Все дождь и дождь, как из ведра. Все дождь и дождь, все дождь и дождь. Жизнь происходит как-то сама. Дети растут и ветшают дома. Солнце садится за желтым холмом. Видимо, там его дом. Я побегу, я на свет полечу и приземлюсь, где сама захочу. Может быть, там же за желтым холмом будет отныне мой дом. Жизнь происходит как-то не так. Добрые люди гоняют собак. Добрые люди не любят детей. Так и живут без затей. Я побегу, я на свет полечу и приземлюсь, где сама захочу. В царстве любви, где за желтым холмом будет отныне мой дом. Жизнь происходит, и я вместе с ней. Утро туманнее, а мысли ясней. Солнце встает из счастливой страны, только с другой стороны. Я побегу, я на свет полечу и, наконец-то, найду, что хочу. Там на закате за желтым холмом солнце вернется в мой дом. Там на закате за желтым холмом солнце вернется в мой дом. LSD זה לא נרקוטיק, זה... אז מה זה שווה? זה אהבה, זה דואט אהבה. של ראשי תיבות. כן. בבקשה. ראשי תיבות. למה שאהבה זה גם נרקוטיק וזה נרקוטיק שלנו. נרקוטיק, אני לא זוכר בדיוק. אנחנו רק ברוסית, שיר ראשון, איך אני אוהב. מה שאני אוהב. Я люблю тебя любить, утопать в твоих глазах, в поцелуях растворить неуверенность и страх, обожать, боготворить и в твоих являться снах. Мы летали в разных стаях много лет и много зим, где в
врата ада, врата рая. Путь к счастью неисповедим, а впереди опять дорога. Но что за розы без шипов? Ведь есть любовь, и слава Богу, она основа всех основ. Она основа всех основ. Я хочу любимым быть, тем единственным родным, с кем не жаль и жизнь прожить, воздухом дышать одним, не устать и не остыть, и чувствовать любви. Коснулась седина, пускай сгорая плачут свечи, друг друга утопит до дна, и серебром зальются струны, и скрипка к душам ищет след. Мы влюблены и снова юны, судьбою созданный дуэт. Любовью созданный дуэт. Я люблю тебя любить, утопать в твоих глазах. Стоишь в величии одиноком, печаль веков храня, а в сердце между мной и Богом стена душа твоя. Твой горный воздух опьяняет, как старое вино, и в сумерках прозрачных тает хрустальный звон. Прекрасен ты, Иерусалим, пронизан светом золотым. Хочу излиться нежной скрипкой камням твоим. Иерушалаим шейзам, вешель хошет вешелем, Адоль хору ширай, али кино. Ванны колодцы чистой влаги, бурлит дневной базар. День искупления дарит благо, трубит зовет шафар. 100 000 солнц в пещерах горных, струится море глаз. Кружит дорога к Ерихону, свободен путь опять. Прекрасен ты, Иерусалим, пронизан светом золотым. Хочу излиться нежной скрипкой камням твоим. Иерушалаим шельзам, вешель кошет вешелю, Адоль хоширай, али кино. Пришел воспеть глаголом звонким, короновать в века. Но не поэтом, а ребенком я мал в своих стихах. Лишь губы обжигает имя, о мой Иерусалим.
забуду, сердце пусть остынет, ты верою храни. Прекрасен ты, Иерусалим, пронизан светом золотым. Хочу излиться нежной скрипкой камням твоим. Иерушалаим шельза, выше мехошет, выше лёг, оно легко ширай, они кино. רוב הדברים שאני כותבת, כתבתי עד לפני שנה בערך ברוסית. פתאום לפני שנה התחלתי לכתוב גם בעברית, במיוחד לילדים. כמה דברים, אבל תרגמתי, כי אני עבדתי כל השנים, 20 שנה, אני כבר עובדת כגננת בארץ, ולפעמים זה עושה איזה תסכול שאת לא יכולה להעביר לילדים את כל האוצר שיש לך מילדות שלך. והתחלתי לתרגם, אבל לא הבאתי את הטקסטים, אז אני עכשיו אנסה איכשהו להיזכר כמה דברים אולי קצרים. אבל לפני שאני אתחיל עם הדברים שכתבתי ותרגמתי לילדים, שיר אחד אני תרגמתי בכל זאת, זה שיר של לויטנסקי, שהוא משורר מאוד אהוב עליי, ואני לא מנסה, בגלל העברית הקטנה שלי, אני לא מנסה לתרגם שירה אמיתית בדרך כלל, אבל השיר הזה, הוא היה מתאים, ולכן לקחתי אותו והעברתי אותו. אני לא יודעת עד כמה זה מוצלח. כל אחד קובע לעצמו דרך ארוכה, אישה ודעת, מה ישכח ומה עליו לדעת, כל אחד קובע לעצמו. כל אחד בוחר את המילה, גם לכעס, גם לאכזבה, גם מילה ביטוי לאהבה שישא לאל בעת תפילה. כל אחד קובע לעצמו דגל ומגן, מטה וחרב, ומחיר שישלם בערב. כל אחד קובע לעצמו. כל אחד קובע לעצמו. גם אני בוחר, אני יודע, וקוצר מה שאני זורע. כל אחד קובע לעצמו. יפה מאוד. זה מצוין בעברית. תודה. ועכשיו אני פשוט כמה שירים שכתבתי ותרגמתי מרוסית. הנה, זה תרגום של סופר ומשורר ידוע אדוארד אוספנסקי. אמא הביתה חוזרת, אמא פותחת דלת, אמא נכנסת פנימה ומשתנות הפנים של אמא. פה הייתה מלחמה? לא. חלה רעידת אדמה? לא. השתוללו כאן פילים? לא. עפו רוחות רפאים? לא, סתם היו כאן רון וגד ואיתם שיחקנו קצת. באמת? תודה לאל, אין סיבה להיבהל. בובת פירות. את זה כתבתי לבד. הילדים הביאו בגן בובה שהכינו בבית פירות לט"ו בשבט, ופתאום כתבתי את זה לבד ויצא דבר כזה. בט"ו בשבט דודה ודוד הכינו לי בובת פירות. בובת פירות יפה מאוד ומתוקה מאוד מאוד, אבל אני בוכה דמעות. בובת פירות, מה לעשות? לשים אותך לעגלה? לא. למדוד עלייך סמלת כלה? לא. לבשל לך ארוחה? לא. לברך אותך ברכה? בובת פירות. בובת פירות.
את מתוקה מאוד מאוד, יש לך עיניים צימוקים, ומה עושים איתם? והאוזניים שזיפים, ומה עושים איתם? והידיים הם תמרים, ומה עושים איתם? אוכלים. חיוך בטעם אננס לפה שלי קפץ נכנס, והכובע המשמש היה הכי מתוק שיש. היא פומלה עגולה, נקלף אותה בנחת ונזלול אותה ביחד. ובת פירות